אוקיי, טיסת מבחן חיובי. מתחיל סימולציה של נחיתה על הירח. זיהות, זה תימורון קשה. רות קיבלתי. קפטן, תגיד, רות קיבלתי קפטן. קיבלתי קפטן. וואו, תראו את זה! איך נכנסתם אלה? אבא, השיג לנו טאג. נדבר אחר כך. נשארו כאן. הקומנדר עומד לנחות. אבא! אבא, נוכל לטוס איתך? שלילי, זה לא צעצוע. אוי, בחייך. הכל טוב, חבר'ה. אני המפקד כאן. קומנדר, אתה עובר על החוק. ברצינות! באמת, סבא, בבקשה! קפטן, זוכר שעשית לי סיבוב בדבר הזה? זה אחד הזיכרונות הטובים שלי.